בסרטון הקודם למדנו כיצד ליצור סביבה חדשה בסביבת גוגל קלאסרום. בסרטון הזה נכיר את גלגל השיניים, את ההגדרות של הסביבה שיצרנו. אני לוחץ על גלגל השיניים בפינה השמאלית עליונה. שם הקורס שלי נקרא חקר כימיה לכיתה י'. אני יכול לשנות כאן את שם הקורס אם אני ארצה. ראינו בסרטון הקודם מקום אחר לשנות את שם הקורס. לקורס שלנו יש קוד, זהו קוד הכיתה. הקוד הזה מאפשר הרשמה של התלמידים אל הקורס. עליי לספק את הקוד לתלמידים, לדוגמה XTRAWTK. אם הקוד לא מוצא חן בעיניי, אני יכול ללחוץ עליו לחיצה אחת, ללחוץ על איפוס, והמחשב ייתן לי קוד חדש לקורס. לא מומלץ לשנות את קוד הקורס לאחר שנתתם אותו לתלמידים. אני יכול ללחוץ גם על הצגת קוד, כדי שאני אוכל לראות את הקוד בגדול, ולבקש מהתלמידים לדוגמה להעתיק אותו מהלוח. אפשרות אחרת היא ללחוץ על הקוד והעתקת הקוד, ואז אני יכול להיכנס לדוגמה אל המייל שלי, לשלוח הודעה לכיתה ולהדביק שם את הקוד ולבקש מהתלמידים להירשם באמצעות קוד זה. לגבי זרם, כאן אני יכול לקבוע את ההרשאות של התלמידים, כלומר לקבוע מה התלמידים יוכלו לעשות באזור שנקרא זרם. בואו נראה רגע את המקום שנקרא זרם. אני לוחץ פה על ה-X בצד ימין עליון כדי לסגור את ההגדרות, ואני כרגע נמצא בזרם. הזרם מאפשר לי יצירה של הודעות, גם לי וגם לתלמידים. כאשר לוחצים על פלוס וצור הודעה, די בדומה למה שיש לנו בסביבות כגון פייסבוק, אנחנו יכולים לשלוח כאן הודעה. הודעה לכיתה הזאת, או גם לכיתות אחרות. אני יכול לשלוח הודעה לכל התלמידים בכיתה, או לתלמידים מסוימים שיופיעו כאן ברשימת התלמידים, לאחר שהתלמידים נרשמו אל הקבוצה. אני כותב כאן את ההודעה, ולהודעה אני יכול לצרף קבצים מסוגים שונים, נדבר עליהם בהמשך, ולבסוף אלחץ על שליחה. גם לתלמידים יש את אותה אפשרות של יצירת הודעות. בהגדרות שלנו, כרגע מוגדר שתלמידים יכולים לפרסם פוסטים, כלומר לכתוב הודעות, ולהגיב להודעות שלי ושל אחרים. הרמה הנמוכה יותר היא תלמידים יכולים רק להגיב, כלומר תלמידים לא יוכלו ליצור או ליזום פוסטים מסוג הודעות בעצמם, אבל הם יוכלו להגיב להודעות שלי. הרמה הנמוכה ביותר היא שרק מורים שמוגדרים בסביבה הזאת של הקורס הזה, חקר כימיה לכיתה י', יכולים לפרסם ולהגיב, והתלמידים בעצם לא יוכלו בכלל ללחוץ על סמל הפלוס וליצור הודעות. האפשרות האחרונה היא הצג פריטים שנמחקו. אני יכול להדליק את המתג או לכבות אותו, וזה אומר שכאשר אני אמחק פריטים, אני אוכל עדיין לראות אותם. תלמידים לא יוכלו לראות את הפריטים שמחקתי. כאשר סיימתי לשנות את הגדרות הקורס, אני לוחץ על ה-X בצד ימין עליון. בסרטון הבא, נראה כיצד תלמידים יכולים להירשם אל הקורס שלנו, ונרחיב בעניין ההודעות.